שלום וברכה. אז אנחנו לומדים על ארבעה שנכנסו לפרדס, ודיברנו על בן עזאי, בן זומא, אלישע בן אבויה, ועכשיו אנחנו מדברים על רבי עקיבא. ומה שהיה מאפיין את רבי עקיבא זה רעיון האחדות. כן, זאת אומרת שהוא יצא נשמתו באחד, וכולם, אז הנה כמו ש... תסתכלו אצלכם במקור... איזה מקור? איפה יש כאן? אין פה גמרא בברכות? שאומרת על איך רבי עקיבא נפטר? כן, שכחתי כנראה להכניס פה. טוב, אז אני אגיד לכם בעל פה פחות או יותר. אז גמרא אומר ככה ש... כן, גמרא אומר ככה ש... שרבי עקיבא, שהרומאים הוציאו אותו להורג, וזה היה זמן קריאת שמע, והם היו מסקים אותו במסקות של ברזל, והוא היה, והוא היה קורא קריאת שמע, ואז תלמידים אמרו לו, רבינו, עד כאן, אומר, כל ימי חיכיתי לרגע הזה, למתי יבוא פסוק הזה בידי ויקיימנו, שבכל נפשך, בכל מאודיך, גם כשנוטל ממך את הנשמה, גם כשקדוש ברוך הוא נוטל ממנו נשמה, גם אז הוא מאמין בהשם, ואז היה מעריך באחד, עד שיצא נשמתו, יצא בת קול, אמרה, אשריך רבי עקיבא, שאתה הגעת לעולם, שכולו אחד, והוא אחד. כן, זה העניין שלי. אז אנחנו רואים שכאילו זה מה שמאפיין את שיטתו של רבי עקיבא, שיטה אחדותית, שאין עוד מלבדו, הכל אחד. ומה שאנחנו רואים, דבר נוסף שהיה מאפיין את רבי עקיבא, זה שהיה אומר שכל מאן דרחמנא עביד לטב עביד. כן? בזה הוא היה שונה מרבו. אחד הרבנים של רבי עקיבא זה היה רבי נחום איש גמזו. למה הוא נקרא גמזו? כי הוא אומר גמזו לטובה. אז מה ההבדל? ורבי עקיבא אמר לא גמזו לטובה, הוא אומר כל מה שרחמן עביד לטב עביד. וזה הבדל מהותי. זאת אומרת, הוא אומר מה שבא, נכון, דברים רעים, אבל זה לטובה. גם זו, וגם זו, וגם זו. והאמירה של רבי עקיבא היא טוטלית. הוא אומר, הכל לטובה. ומה הוא מתכוון במילה הכל? רע. שהרע זה לטובה. שהרע זה לטובה. שהרע שייך, מה זה לטובה? שייך לטוב. ומה הפירוש רע שהוא לטובה? אז הוא אומר שם בגמרא בברכות, מה שאמרתי לכם עכשיו לפני כמה דקות, שזה כוונה, שזה רומאים. מה פירוש? אפילו נוטל את נשמתך. מה משמעות הבוטה? מי נוטל את נשמתך? מי נוטל? מה? כתוב. הקדוש ברוך הוא. איך הוא נוטל? בידי מי? רומאים. זאת אומרת, הוא, רבי עקיבא, דיבר שנאצים זה חלק בלתי נפרד מאחדות האלוקית. הם לא אומרים שהרע זה טוב.
מערב הוא לטו. כן, כן, נכון. נכון, שזה לטובה. הרומאים זה לא רומאים מה שאנחנו רואים שם כאלה, הולכים עם הבגדים אדומים כאלה יפים. זה נאצים לכל דבר. והם, אני חושב שאפילו נאצים לא, בעצמם לא, לא, לא עשו התעללויות כאלה כמו רומאים, שהכילו את האנשים לבעלי חיים וחתכו אותם עם המסכות של ברזל, ממש סדיסטים נוראים. לא יודע מי יהיה יותר גרוע. זה אותו אחד, זה בעצם אותו מלאק. ורבי עקיבא קורא להם שהם חלק מהאחדות השם. זאת המשמעות של מושג אחד, כי אחרת מה אחד? אוקיי, אז הוא אמר, שמה ישראל, שם יקרין, שם אחד. זה דבר גדול, חשוב. זה חשוב, אבל זה לא משהו כזה ש... וואו, כל הדורות וזה, הוא אמר. כולנו פחות או יותר, יש הרבה יהודים, לפני שהם נפטרים. הם אומרים, כי את שמה. אני מתאר את זה, מי שגם... יש. אבל רבי עקיבא היה משהו מיוחד. מה מיוחד בו? אני חושב שזאת הכוונה, זה מה שהיה מיוחד, שהוא כלל אותם באחדות השם. כן, זה משהו, אמירה מאוד מאוד רדיקלית, מאוד מהפכנית, מאוד חדה, חריפה, להגיד את זה. וזה דבר שהיה מאפיין את רבי עקיבא בעצם כל ה... תמיד. זאת אומרת, זה היה עניין שלו. כמו שאתם בוודאי זוכרים, מכירים את הסיפור הזה, שבית המקדש נחרב, הוא צוחק, הוא רואה שם שואלים, יוצאים. אז זה לא דבר היה יחידי ש... זאת אומרת, יש כמה וכמה מקרים שתלמידי חכמים אחרים בוכים, מצטערים, ורבי עקיבא צוחק, לא רק על החורבן הבית. נגיד שם יש ביקור אצל רבי אליעזר, שהוא סובל בייסורים גדולים. כולם מצטערים, בוכים בשביל רבי אליעזר, רבי עקיבא צוחק. ואותו דבר גם כתוב על רומאים, שהוא שומע קול, צחוקים ושמחה ושירים של רומים, ותלמדי חכמים שנמצאים איתו מצטערים בוכים, והוא צוחק. זה כל הזמן חוזר לעצמו את הרפרן הזה, כן? את המילים עליו, שרבי עקיבא צוחק. אז למה הוא צחק? אז בפשטות, מה שעולה מכאן, זה שהוא לא סתם צחק, כן? כאילו, זה לא... והוא שמח, היה שמח. ממה? אז הוא אומר, אז אפשר להגיד, טוב, זה יתקיים שם, הנבואה תתקיים. שבזה, אם נבואה הזאת יתקיים, היא תתקיים גם נבואה אחרת. או על רומאים, אם העוברי עבירה זה ככה להם, אז מה יהיה עוד יותר טוב לצדיקים גדולים? אפשר להגיד את זה, כן, זה בהחלט רובד מסוים. אבל נראה לי שיש לה משהו יותר עמוק. רבי עקיבא אומר, בעצם הרע, שם יש משהו טוב. לא שזה מביא לטוב, אלא גם ברע עצמו. יש משהו טוב. אז למה רבי עקיבא מביא את התשובה? מה? למה רבי עקיבא מביא את התשובה של... תכף אני אגיד לכם, כן. נכון, שאלה טובה. נכון. אז מה הוא מתכוון להגיד? אני חושב שבפשטות, סתם, בהיגיון, כולם מבינים שאי אפשר לבנות בית המקדש השלישי כל עוד שקיים בית המקדש השני.
נבואה זה בעצם מסבירה מה המשמעות של הדבר הזה. אבל כדי שיבנה בית המקדש השלישי, חייבים קודם כל להרוס את השני. כי בית המקדש השני הפריע לבניין השלישי. אז רבי עקיבא שמח בהריסה של בית המקדש. אז נכון, יש כאב, יש צער גדול, אבל זה גם, זה חלק בלתי נפרד מבנייה. כן. לא היה חורבן. רגע, רגע, אתה אומר, לא היה חורבן, ואז זה אומר שאף בית המקדש אף פעם לא ייבנה. נכון, אז מה זה, זה היה מחויב שנחטא, היה מחויב שנהיה לו בסדר? כן. זה היה מחויב? זה לא מפריע ליסוד הבחירה? לא, זה... זה יש הרבה לימודים על זה, שבית המקדש היה אמור להיחרב, בית המקדש השני. וחז"ל ידעו את זה מראש, וכולם התכוננו לחורבן, לגלות וכו', כולם ידעו. זה... שהוא חייב להיחרב. בגלל שהוא היה טוב, לא בגלל שהוא... כן. הוא לא היה מספיק טוב. אז ודאי שאנחנו צמים מצטערים היום שהוא נחרב והכל, אבל... אבל יש בזה גם אלמנט חיובי. כן. אז מזה רבי עקיבא שמח, צחק. זה לא צחוק כזה, זה צחוק שהוא לא חייך. זה כשאדם צוחק, אז זה יוצא לו כאילו עולה על גדותיו. כן, זה... תראו לעצמכם את זה גם את הסיטואציה הזאת, שתלמידי חכמים עומדים שם גדולים, רבי טרפון שם, זה, רבי אלעזר בן עזריה, כן, עומדים שם, בוכים. והוא צוחק באותו זמן, מילא בסדר, תהיה כאילו אמפתיה לפחות, משהו, כלום, צוחק, שמח. אז למה? מה הייתה שמחה כל כך גדולה שלו? אני חושב שהשמחה הייתה גדולה כיוון שהוא הבין דבר נוסף. הוא הבין שרע כשלעצמו הוא חלק בלתי נפרד מהטוב. שאין דבר כזה רע כשלעצמו. זאת אומרת, יהדות, בשונה מכל הדתות האחרות בעולם, ביהדות אין דבר כזה רע, מקור לרע, מקור, כאילו, שהמקור הוא רע, שהיסוד הוא רע. אלא אנחנו תמיד רואים שרע הוא חלק בלתי נפרד של טוב. תודה רבה. זהו, זה מה שאני מנסה להסביר לכם. רק שנייה, אני רושם את השאלה שלך. אבל זה פעם שעבר? רגע.
כן. אז, מה אני רשמתי? אני אמרתי לכם משהו ש... משהו שאני אומר לכם כמעט כל שיעור, אותו דבר, אבל צריך להגיד את זה מההתחלה. כל הדתות בעולם, כולן דומות. הבדלים הם מינוריים. בכל הדתות בעולם יש תפילה, יש קורבנות, יש מלאכים, יש עולם הבא, יש גן עדן, גיהנום, יש מצוות, יש אמונה באל אחד, או הרבה אלים, אבל לכולם יש את המרכיבים הללו. אין דת בלי זה. אז הם קצת, זה אומר שזה מצווה כזאת, וזה אומר קצת מצווה אחרת, אבל כל המצוות גם דומות, וכל זה, יש תמיד, הכל דומה. ואילו ביהדות, למרות שיש לנו כל המרכיבים הללו, ביהדות כל דבר, עכשיו מה שאני מניתי אותו, הוא שונה במהות ממה שיש בדתות אחרות. כן, הדת. כן, נכון. זה שונה, למרות שגם לנו יש תפילות ומצוות וגן עדן, הכל שונה בתכלית. ופעם צריך אולי לעשות שיעור כזה, שלעבור הרבה שיעורים, ובאמת נעשה סדרה של שיעורים כזאת, שיסביר מה ההבדל בין גן עדן שלנו וגן עדן שלהם, מה ההבדל בין עולם הבא שלנו ועולם הבא שלהם, מה אנחנו מתכוונים כשאנחנו אומרים תפילה. אצלם זה תפילה, זה לשכנע אלוהים לעשות מה שאתה מבקש ממנו, שאתה רוצה שהוא יקיים את דבריך. וזה כולם ככה, כל הדתות בעולם, חוץ מיהדות. ביהדות אנחנו לא מבקשים מקדוש ברוך הוא שהוא יעשה מה שאנחנו רוצים, אלא להפך. אנחנו רוצים לעשות מה שקדוש ברוך הוא רוצה. הוא רוצה לבנות בית המקדש, ולכן אנחנו אומרים, תבנה בית המקדש, הוא רוצה לקבץ גלויות, ואנחנו מבקשים ממנו שיקבץ גלויות. הכל הפוך. ואותו דבר גם ביחס לרע. בכל הדתות בעולם יש שטן. אז אצל אחד זה נקרא ארימנד, אצל שני זה נקרא לוציפרוס, אצל שלישי זה נקרא שייטן, אבל לכולם יש רע. חוץ מיהדות. אצלנו אין דבר כזה מקור, כאילו רע מוחלט. אבל יש לנו, הנה, שטן, יש לנו שם דברים כאלה, זה משהו אחר לחלוטין. מה ההבדל? כשאנחנו אומרים שטן, אנחנו לא מתכוונים למישהו שנמצא בסתירה עם קדוש ברוך הוא. כן, מה אצלם זה שטן? זה מישהו שהוא, זה אל רע, יש אל טוב, קוראים לו אורוזמוס, כמו אצל זרתוסטרה, ויש אל רע, קוראים לו ארימנד. שני אלים, הם נאבקים אחד עם השני, והכדור הארץ הוא כאילו זירת המאבק של אורוזמוס וארימנד. זה, כן, זה בדת אחת. דת אחרת שם, נגיד, אצל נוצרים, יש שם מלאך מורד באל, קוראים לו שם לוציפרוס. הוא מורד באל. או וולנד, יש כל מיני שם שמות שלו כאלה. אצלנו לא. אין לנו מישהו שהוא נגד קדוש ברוך הוא. כי השם אחד, השמו אחד. מה זאת אומרת שמלאך מורד בהשם? איזה מין דבר זה? אם הקדוש ברוך הוא טוב והוא מורד, אז תהרג אותו, תשרוף אותו. כמו שיש הרבה פעמים שקדוש ברוך הוא שורף מלאכים. מה שמדרש הזה אומר, כן, ששם היה כת מלאכים שבאו, שאלו אותם לברוא את האדם, לא לברוא את האדם, אמרו לא לברוא, שם אצבע קטנה ביניהם ושרפם. כן? אז אם הוא טוב,
אז איך הוא למה לא הורג את שטן שלהם? ואם הוא לא יכול להרוג אותו, אז איזה מין אלוהים זה? זה עבודה עזרה. אצלנו אין שטן, אין דבר כזה. מה זאת אומרת שמושג שטן? זה כמו שם פועל, כן, זה כמו שחיין. זה לא שאתה שחיין, אלא אתה יוסי, אתה משה, מה אתה עכשיו עושה? שוחה, לכן אתה שחיין, או אתה שחקן, או אתה שטן. לא שאתה שחקן, זה מקצוע שלך, זה כמו שאתה מבשל, בשלן. זה לא אתה, זה לא מישהו, ביהדות שטן זה לא מישהו. שיש בשמיים איזשהו כוח, כוח על כזה, מלאך כזה, הוא שטן, והוא עושה למישהו דברים רעים שם, הוא מפריע לאנשים, שם הוא רג, שם מלאך המוות, וכל מיני דברים כאלה. אין לנו. אז מה כתוב שיש, ויש את זה בספר איוב, ובכל התורה, ואנחנו לערבב את השטן, וקרא את השטן, שם כל מיני זה, אנחנו מדברים, מה הכוונה ביהדות שאנחנו מדברים על שטן? הכוונה היא שזה אופן התגלות האלוקית. כן. אבל זה חמור להיות היחס שלנו כלפי יציאה מהדוגמה. אז תכף נראה, תכף נדבר על זה. אבל קודם כל אני רק אומר מי הוא? מי זה שטן? אז התשובה היא, זה הקדוש ברוך הוא. שהוא פועל בצורה שהיא כואבת לנו, לא מובנת לנו וכל זה, אבל זה לא מי שהוא מחוץ לאלוקים, כי אין עוד מלבדו, הכל השם, הכל הקדוש ברוך הוא. אז איך יכול להיות שיש מישהו? כן. אני רוצה להבין שהמעשה הבא, מעשה הבא, הוא לא מוחלט. הוא לא מוחלט במובן שהוא מחוץ לקדוש ברוך הוא. לא סיימתי להצביר לכם, לכן יש שאלה, נכון. אנחנו עכשיו נמצאים בשלב לא האם יש מעשה או משהו רע. אנחנו עכשיו מדברים מי זה שטן. כן? אז אצלנו שטן זה פעולה אלוקית. שהיא היא אי-פרסונלית. אתם יודעים, בכל הדתות, זה צורת החשיבה של עבודה זרה. הם, נגיד, הם ראו שיש בעולם הזה אהבה. אז הם המציאו אלה, אלת האהבה, שקראו לה, נגיד, אפרודיטי, כן, יוונים. או הם ראו שיש כוח מלחמתי, יש משהו שם שאנשים נלחמים אחד שני, אז הם המציאו אל מלחמה, ארס או מרס אצל הרומאים. ויש מסחר בין אנשים, כסף, תאוות הכסף, אז המציאו אל, אל הכסף. קוראים לו גפסטוס נגיד, או שם, כן. יש לכל אחת, יש שם משהו, שם כוח מסוים. זה נקרא פרסונופיקציה. אתה לוקח איזשהו מושג כללי ונותן לו פסל או תמונה. זה עבודה זרה. לתת קיום, לתת ישות לאיזשהו כוח ולחשוב שהכוח הזה הוא קיים בפני עצמו. זאת עבודה זרה. ביהדות אנחנו לא מאמינים
שישנם כוחות כאלה. זה כלום. אז מה אנחנו מתכוונים שאנחנו אומרים שם שטן? כמו שאותו דבר, מה שאנחנו מתכוונים כשאנחנו אומרים מידת הדין. מידת הדין. עכשיו, מי שעושה משהו, קדוש ברוך הוא רוצה שם לעזור למישהו, פתאום, סליחה, פתאום מגיע מידת הדין והיא מקטרגת. מכירים את המדרשים כאלה, נכון? מידת הדין מקטרגת. אז למישהו עולה בדעתו שמידת הדין זה מין גברת כזאת, מגיעה, מידת הדין, והיא מקטרגת כזאת, כמו פרקליטות המדינה, כזאת מישהי מבגט, מקטרגת. לא, אז מה זה מידת הדין מקטרגת? מי זה מידת הדין שמקטרגת? זה הקדוש ברוך הוא. זה מידת הדין שלו. שמה זה? שיש בחינה כזאת בהנהגה האלוקית, שהיא נקראת מידת החסד, והיא נקראת מידת הדין, ואיזון בין דין וחסד, אנחנו קוראים לזה צדק נגיד, כן? אבל גם צדק זה לא מישהו, למרות שאנחנו נדבר, מדברים על יש צדק, יש צדק בעולם, איפה הוא? אז ככה זה גם שטן. מושג, בדיוק, כמו שטן. זה לא מישהו עם קרניים וקלשון שאתה צריך לפחד ממנו והוא מסתכל לך עכשיו פה בחלון. עם עיניים ברוקות כאלה, אדומות. זה עבודה זרה. אז לכן, כשיש איזושהי הפרעה למשהו, אנחנו קוראים לזה שטן. סתם הפרעה כלשהי למשהו. זה לסתן לו, להפריע לו. זה בעברית, שורש. לכן צדיק גמור יכול להיות שטן. צדיק עליון, אפשר להגיד עליו שהוא שטן. כמו למשל, נאמר על יוסף הצדיק, שהוא היה שטנו של עשיו. רש"י אומר שם, אתם זוכרים את זה? יש לכם את זה בדף ישראל. איפה זה? 2 א', כן, נכון. אז הנה, הוא אומר, מידת הדין, בשתיים, הוא אומר פה, מידת הדין זה הוא שטן. ובשתיים א', אומר, כאשר נולד, כשילדה רחל את יוסף, נולד שטנו של עשיו. וגם מלאך מיכאל, שהוא מלאך טוב, מלאך רחמים, הוא זה שיצא מלאך השם לשטן לא בדרך לבלעם, אז הוא מפריע לו בדרך. מבינים? אז לכן, במילים פשוטות, אם אפשר להגדיר מה זה שטן, זה אנטיתזה. מה זה אנטיתזה? שזה משהו שהוא היפוך הגמור ממשהו אחר. אז למשל, מה זה אנטיתזה של, נגיד, של מתכת? חלודה. חלודה היא שטן של מתכת. אבל האם זה טוב שיש חלודה? ברור. כי זה מאפשר לנו לפתח את המתכת, להגיע על חלד, להגיע אחרת. לא היה פרוגרס, לא היה התקדמות. שטן הוא גורם להתקדמות. זאת אומרת, יש משהו שהוא לא טוב, אז אנחנו ממציאים פתרונות למשהו טוב. כן, אנחנו מפתחים סיטואציה, משפרים את זה בזכות השטן. אז הוא יסוד של הפרוגרס. אז לכן תפקיד שלו הוא ודאי חיובי.
כן. זה מי שרצה להגיד משהו? עכשיו, לגבי מה שאתם שאלתם, אז יש משהו שהוא מעשה רע מוחלט? אז כמובן שלא. אין דבר כזה. אז מה, למה אנחנו קוראים לזה רע מוחלט? למה אנחנו מתכוונים? כי אנחנו קוראים לדבר רע אותו משהו שאנחנו לא קולטים את המשמעות שלו. כמו למשל, רופא שיניים. בשביל ילד הוא רע מוחלט. אבל כשילד גדל, והוא מקבל עכשיו אותו רופא שיניים, שעושה לו כאב, שעושה לו נעים, שזה עושה כל מיני שם רעשים בפה וזה, הוא משלם לו במקום 325, הוא משלם לו 230, כי הוא שם חבר קופת חולים מכבי, אז הוא עכשיו יש לו הנחה, אז הוא יוצא שמח, הוא אותו אחד, אותו דבר מה שעשה לו, רק הפעם הוא מבין למה הוא עושה לו, ואתה עוד משלם על זה, שמח, שמח. מה ההבדל? ההבדל הוא אחד ויחידי, שאתה מבין למה. אנחנו לא מפרידים לפעמים בין המעשה לתוצאה. כשאדם בוצח מישהו, מענישים אותו, אומרים, אתה עשת משהו. בטח, כי הוא עשה משהו שאסור היה לעשות, ואנחנו מענישים אותו על זה שהוא עשה... הוא יכול להגיד, התוצאה היא טובה בסוף. כן, ודאי שהוא יכול להגיד. נכון, אנחנו גם זה שנהרוג אותך, זה גם תוצאה עוד יותר טובה. אבל אנחנו מסכימים איתו שתוצאה היא טובה. ודאי, בסופו של דבר הכל לטובה. אז ודאי שתוצאה תהיה טובה. מה ההבדל הכל טוב או הכל לטובה? ההבדל הוא זה שפה אנחנו לא רואים. ומה שאנחנו לא רואים, אז אנחנו קוראים לזה רע. אבל במבט כולל, ברור שזה לטובה. למה? כי אין עוד מלבדו. אז אם רבי עקיבא יהיה יכול לראות את העולם בצורה כזאת, או היה אומר, הכל טוב, הוא לא היה אומר, כל מה נכון, לתו אביב, הוא אומר, תו אביב. אם רבי עקיבא היה, הוא אומר, כל מה נעבד, כן, אולי, יכול להיות, כן. כן. נכון, זאת מה שאתה עכשיו אמרת, זאת המשמעות של אחד של רבי עקיבא. הוא לא אמר לטובה, הוא אמר אחד על רומאי. ולכן גם צחוק של רבי עקיבא, צחוק זה מימד העתידי. מה זאת אומרת שהוא צחק? מה אנחנו אומרים? אז ימלא שחוק פינו. והוא בשבילו אז, זה היה כבר עכשיו. זה מתנדן של יצחק, שהוא לא רואה את הרע. כן. הכל טוב. נכון. כן, מבינים? ולכן, אז למה אנחנו נזהרים ומתרחקים מרע? ופה צריך להגיד עוד מרכיב אחד. דבר נוסף שמה שמאפיין רע, זה שהוא גם מאפשר הופעת הטוב. כי אם לא היה רע בעולם,
אז לא היה גם טוב בו. לא היינו יודעים מה זה טוב. כן, זה כמו שאם כל עולם היה בצבע תכלת כתום, אז אנחנו לא היינו יודעים מה זה כתום. אז אותו דבר גם טוב. השם הוא טוב, ובשביל שיהיה טוב, אז הוא צריך שיהיה גם רע. לכן, מי עושה רע? מי בורא רע? הקדוש ברוך הוא, כמו שאומר הנביא, כן? ואיך הוא אומר? הפסוק השני אומר, ואנוכי בריתי משחית לחבל. כן? מקור הרע. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא אומר על עצמו, אני בורא רע, וזה שונה מכל הדתות. אז ולכן אתם ודאי ולכן אתם ודאי מבינים שבאופן אידיאלי, באידיאל, חייב להיות שיש רע. כי איך יודעים שבמציאות השלמה, מוחלטת, עליונה, יש רע? כתוב לך דלת גם מנהרץ. מה? כתוב לך דלת גם מנהרץ, אבל זה לא. שלא יחידה לידיון מנהרץ. נכון, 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 זו דוגמה טובה. אבל אולי זה מן הארץ, אתה צודק, אבל זה עדיין. נכון, אתה צודק, נכון, אבל זה בארץ. אני אומר, באידיאל, במציאות העליונה, באין סוף, באלוקות. בגן עדן היה שם עץ דעת טוב ורע. זאת אומרת, במציאות, מה זה גן עדן? זה מציאות המושלמת, אידיאלית. היה שם רע. במציאות הרוחנית, כן, היה רע שם, היה שם עץ דעת טוב ורע. ומי היה על העץ הזה? נחש. נחש הוא, כמו שאומר ריש לקיש, הוא מלאך המוות, הוא שטן, הוא יצר הרע. נחש, איפה הוא היה? לא בגיהנום, אלא בגן עדן. סימן שזה טוב. ותשימו לב שכל הבנייה, בית המקדש, משכן וכל זה, הכל שם מסתובב סביב נחש. מה מחזיק כל עיריות המשכן וכל עמודי המשכן? מה מחזיק אותם? בריח התיכון, נכון? שבריח זה שם של נחש, אתם יודעים, נכון? שהוא מתכופף כזה, זה לא דבר נחש. הוא מחזיק את כל, השם של נחש זה נחש, בריח, הקלטון. זה השם המלא שלו. אז זה בריח. וכל תכלת שיש לנו, עשוי מחילזון. צריך לכתוב את זה, סליחה. אין לי פה מקור, אבל חילזון זה נחש. אולי יש פה מקור, תכף אני... יש את זה פה מקור? אבל באיזשהו מקום, אולי, לא יודע, אם אני הבאתי את זה פה, אבל דעו לכם, כן, שהחילזון זה נחש. כל הצבע תכלת, כל שולחן, לחם הפנים, שולחן, זה מילים לנחש, וזה המזבח הנחושת, זה מילה נחש, ויש שם שמים... נחש, הנחושת שמסתכלים עליו, מתרפים, ועוד ועוד ועוד, זה קדוש ברוך הוא אומר, כן? אז אם זה כזה רע, אז מה אתה מביא אותו לכל מקום? ויש עוד הרבה מרכיבים כאלה, נגיד אורות, תחשים, אז יש כזה, אל תגיד תחש, אלא נחש וכולי, כן? מה זה דבר הזה? מבינים שזה
לא כמו דתות אחרות, שאצלם זה רע, רע. אנחנו מבינים שזה משהו שאנחנו לא יכולים להבין ולקלוט אותו. פשוט לא קולטים, לא מבינים אותו. וגם, אבל במהות הוא טוב. כן, מה רצית להגיד? יש לי שאלה קשה, כי בזלם המלכתחילה הוא היה צריך בכלל לעשות שבלי הרע לא יהיה טוב. כאילו, מה האינטרס בדבר הזה? נכון. נכון, זו שאלה מצוינת. אז למה בלי רע אין טוב, נכון? בגלל שהטוב במהותו, זה תמיד, הוא לא שעצמו טוב. זה, כמו, זה כזה סבא פופו כזה, שיושב עם ג'לבי הלבנה, זקן לבן, הוא כולה כזה יושב, כולו טוב, טוב. זה לא נקרא טוב. טוב במהותו זה תמיד שהוא מטיב. הוא עושה טוב לאחר. טוב אפשר לעשות רק למישהו שהוא אחר. כי אם אתה נותן לעצמך, נגיד, צדקה, 50 שקל, אז... רק אם אתה נותן למישהו אחר, אז זה טוב. אז יש לזה העטבה. עכשיו אתה, אז כדי שתהיה, שיהיה טוב בעולם, צריך שיהיה רע, אחרת אי אפשר לעשות העטבה. אתה אומר, למה זה ככה? זה מבנה של המציאות. זאת אומרת, מבנה ש... שנייה. מבנה שאידיאל שונה מ... אקטואל. אקטואל זה הופעה, ביטוי. אם הם אותו דבר, אז אין אקטואל, אין עולם, אין בריאה. עצם הבריאה, עולם, לא קיים. ברגע שיש משהו שנברא אפילו ברמה של אצילות, שהופיע משהו שהוא לא אלוקות, אז זה אוטומטית כבר לא אידיאל, סימן שיש בו משהו רע. אתה אומר, אז למה לא לעשות שהופיע טוב, הופיע אידיאל, אז זה לא הופעה, זה אידיאל עצמו. צריך יהיה פער בין אידיאל ובין הופעה, והפער הזה הוא הרע, זה החיסרון. סימן שהוא טוב. אחרת אין עולם, אין עצם עולם. כן. אם בעצם אנחנו רואים שרע זה הבדלה, זה פירוד ממשהו מסוים, איזשהו שתי דברים. הדעת עצמה בנויה על הבדלה, הדעת זה משהו בנוי על רע. כן. העולם בנוי על רע. הדעת זה כבר קבל. נכון, זאת אומרת, האי התאמה בין הופעה לאידיאל. נכון, זה סינונים, נכון. ולכן אנחנו הולכים ומעלים את ההופעה עד שהיא מגיעה למצב כזה שאנחנו אומרים ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. המטרה היא לחזור למצב רק אידיאלי, בלי הופעה? כן, אבל זה יהיה כבר אחרי שהייתה הופעה. אז במקרה כזה, הכל יהיה התאחדות גמורה. רק שנייה. כן, אתה מבין? זאת אומרת, ברגע שזה היה רע והתגברו עליו, אז זה כבר יוצא שיש הופעה יותר עליונה ממה שהייתה בבריאה. זאת
זאת אומרת, אידיאל אחרי שהוא עבר בסיבוב הזה, הוא אידיאל יותר עליון ממה שהוא היה קודם. בגלל שהוא עבר הופעה וכן. אולי יכול להיות רגע דומה קודם, הוא חוזר לחזר מאחור, אמור אחד. אבל הוא לא סטטי, הוא מתפתח כל זה. זה צורת ההתפתחות, התעלות של עולמות. זה בעיני מאוד מרחיבה, בסדר, מובן? טוב. אז בעזרת השם, אנחנו... שאנחנו נזכה לחיות את האידיאל שלנו.